כאן זה מכונית של משפחת רון, אילה רון, כאן זה אילאי ופלג, סופר רייסר, דיית, איך קוראים למכונית הזאת? מזדה 3, לא כמו רואי טויוטה מזדה 3, זאת מזדה 3 יפה מאוד, זאת סוזוקי, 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 עוד שם זה סובארו. רגע, זה סוזוקי מ... לא, הטעויות של רועי. סוזוקי צ'ילה. לא כמו הטעויות של רועי. כאן זה סובארו בי ארבע. נמשום. A-W-D. פרסומות. חוף הכרמל, החוף האחרון, חול בירוק. המוטל יחוץ הסביבה. 04-98-40-821. ארוך. תראו את המכונית מכוערת. הנה התחת של פלג. פלג שואל איך חוזרים הביתה. דרך נווה אילן. הנה פיאט. פיאט 4-6-4-6-7-6-5-1. אוי, זאת אומרת מתחשבת. עכשיו תראו את המכונית מבתוכו, ריפוד מרגש ביותר. זה אימא שלי. פיאט פונטו, אוטומטיק, I6V, סובארו 1.6 עם פרזה. לא עם פרזה. זה כן עם פרזה. כן. ניסן, לא כמו רואי טויוטה ניסן. SR, 4x4, אינטרוק, אינטרקלורר. ביזל, ביזל, על דלק. והנה הסובארו המכונית הכי טובה באזור פה. סובארו פורסטר בי, פלג אל תיגע בה. היא יפה מאוד. ריפוד מענג. ריפוד מענג. אילאי קלדרון בעם. כאן סיימנו את זה, תומר. פלג, פלג מגרבט. היינו אמורים ללכת. אילאי. תמי, זאת דוגה רבע.